אבל צריך לדעת שהמאור שבא מחזירן למוטב, המאור שבתורה מחזירן למוטב, אומר בעל הסולם, צריכים להכניס את זה לראש, לתקוע את זה עמוק. אומר בעל הסולם שאנשים שאומרים, אני לומד לא לשמה. בתוך שלא לשמה, יש, אומר, יש כאלה שלא לומדים גם לא לשמה. מה זה? הוא סתם לומד. אמיר, אם אתה לא חושב בלימוד שלך שאתה רוצה שהמאור יחזיר אותך למוטב, ומה זה המוטב? זה שאני רוצה שהלימוד יביא אותי לידי כך, שאני אהיה משפיע לקדוש ברוך הוא הנאה ממני, ואני לא יהיה מקבל בלמנת לקבל, אומר, זה אפילו לא לשמה. זה לא לשמה, זה כלום. צריך לפני הלימוד, אדם יתייחד עם עצמו ויבין למה אני לומד תורה בכלל. מה אני רוצה מעצמו? שמה אני עושה את זה? כי השם ציווה, זה נכון. אבל אם אתה לא חושב באמת למטרה הנכספת, שזה להגיע למטרה אחת, שאני לא אהיה אגואיסט, שכל רצוני יהיה אך ורק ועל מנת להשפיע נחת לרוח לבורי, וזה לא יכול להיות, כי אין דבר כזה באדם. אדם כל כולו הוא בחינת קבלה, אין משהו אחר, זה החומר שלך. אבל הזוהר הקדוש אומר, מחליפים לך את הנשמה, יאבין לנשמתה קדישה. איך? על ידי זה שהמאור שבא מחזירה למוטב. איך? במחשבה הזאת שאתה חושב. אבל אם לא, יש כאן בגדר העיקר חסר מן הספר.